זהו, עכשיו מנסים להוציא את הדג. רגע, אני מצלם. עזוב עכשיו, אתה לא רואה כלום, אתה רואה דג. מה אתה רואה? אני רוצה... היי, את רואה על ההגה אוטומטי. לא, אסור לגוע בזה שהוא מסתובב אוטומט. צריכים לשמור על קורס. אנחנו מחפשים אותו. רמי, לאט שהוא לא יברח לנו, רמי. זה קריטי. once alive. אתה יודע מה צריך? בכוונה לא להביא אוכל, להביא רק בירה ומים ולהיות תלוי. הוא בלע את זה, כן, אבל הוא נתפס. איפה? צמוד אלינו, כמה התקרבת? הלבן הזה? איפה אתה רואה? איפה אתה רואה אותו, רמי? הוא מושך אותך בכלל? הוא מושך אותך בכלל? רגע, תגיד לי, הוא מושך אותך? לא, באמת? אוקיי. כי אולי הוא ברח. באמת? איזה יופי. צריך לאט, כי לפני... אתה יכול לקרוא לו את הפה ואז הוא בורח. בדיוק, לא לחץ חזק, לשחק איתו. בדיוק. הנה עכשיו, מה? רגע, מה זה? אני רואה אותו, לא? תביא סכין, חי. שנייה. הוא יאכל אותי. מה? מספיק עם השטויות שלך, טוב. מאיפה לשחרר אותו? כן. תצלמי. את יכולה לשחרר את זה? או, הנה הוא. רגע. תביא את הגנץ'. כן. יו, איזה יופי של גודל. יפה. כן. הנה. לאט. הוא יוצא לי כבר. וואו, זה דג טונה. זה טונה. איזה יופי. תן לי להרים אותו. לאט, לא. חי, תחזיק את האנקול. תן לי, אני לא מחזיק, אני מצלם, עזוב. אני לא מפספס את זה. אתה מחזיק אותו עם החור? לאט, אל תוציא אותו מהמים. זוז רגע. רגע. תכניס אותו לתוך המים. לא. לא, הנה, הוא לא יוצא. וואו, איזה יופי. נו, אתה מצלם? כן. שים אותו פה בצד. אתה אל תברח לי מהמים, אני לא אברח. תראה, הוא כבר עייף. רמי, שים אותו. שים אותו, נו. תניח אותו. שים אותו על ה... איזה צבעוני. תראה איזה צבעים.
איזה צבעים יש לו? אז תעלה, תשב. זה, אתה עושה אותו לארוחת ערב? יש כבר כנפיים. אפשר לעשות סושי, זה טונה? מי אמר לך? מה? זה טונה. רגע, צריך, יש את הסכין חד בתוך המגירה. נו. אתה לא יכול להניח אותו? תניח אותו על הרצפה, מה הוא יעשה לך? אתה יודע, משקים אותו ביין והוא מת. לא, צריך את הסכין הגדולה, לפתוח לו את הבטן, ואז הוא ימות לגמרי. חבל, צריך להרוג אותו, כי מענים אותו. איפה יש סכין? במגירה על יד הגז בצד שמאל. אוקיי, סכין של זה, רגיל. מה? במגירה. בואי תצלמי, אני אביא את הסכין, נו. לא, אמרתי, טוב.